שמשה רבנו אומר בפרשה, כי שם אדוני יקרא, הוו גודל לאלוהינו. כשאני אגיד שם השם, אתם תגדלו את שם השם. יש בזה כמה וכמה לימודים, יש מכאן למדו להגיד ברוך הוא ברוך שמו, שאומרים שם השם, להגיד ברוך הוא ברוך שמו, אבל זה לא בחזל. כי זה, אתם יודעים, יש אפילו שיטות, יש נוהגים שלא אומרים בכלל ברוך הוא ברוך שמו. נהג של רוב הקהילות שכן אומרים ברוך הוא ברוך שמו, אבל זה לא מעוגן בהלכה בתור חיוב גמור. בסדר? אבל המנהג הוא לומר ברוך הוא ברוך שמו. אז מה כן צריך לענות מתי שמישהו מברך? כי שם השם יקרא, אתם תגדלו את השם השם. איך תגדלו? מכאן למדו חז"ל במסכת ברכות, גדול גדול העונה אמן יותר מן המברך. הסבירו את הטעם כמה וכמה סיבות, כי שם השם יקרא. אני קורא בשם השם. שם השם, כמה הגימטריה שלו? הוויה 26. אם זה אדו, אז זה 60 ו... כמה זה? א' ד' נ' י'? 65. אבל האמן זה 65. א' ד' נ' י' זה 65. איך? א' זה 1, ד' זה 4, זה כבר 5. נ' זה 50. נכון, י', ח', ל', מ', נ', י' זה 10, ח' 20, ל' 30, מ' 40, נ' 50, אז יצא לנו כבר 55, ועוד י' האחרונה זה 10, זה 65. ואם אנחנו עושים י' ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה', זה יוצא 26. אבל אמן יוצא א', מ', נ', יוצא 91. אז גדול העונה אמן יותר מן המברך. המברך צריך להגיד שם אחד או כמה שמות, עד שהוא יוצא לו 91, אבל העונה אמן, ישר יש לו 91. אבל זה הברקה, זה וורט יפה. אבל אומרים עוד טעם, למה עוד טעם? בן אדם שאוכל, עושה איזה ברכה, אז הוא גם נהנה. יש לו איזה גם כוונה אחרת. אבל זה שעונה אמן על הברכה שלו, הוא לשם שמיים. מה הוא נהנה מזה שהוא מברך על גלידה, על ארטיק או על קולה, והוא שותה? ואני עונה אמן, מי נהנה יותר פה? אוכל. אוכל, שותה. אז אני, שעונה אמן, אני לשם שמיים. אז לכן גדול העונה אמן יותר מן המברך. זה פירוש אחד. אז היה מורנו עליו השלום, הרב עליו השלום, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שעוד מעט 5 שנים לפטירתו, להסתלקותו. אז היה מספר תמיד סיפור שהיה מסופר, היה בעל הלבושים. רבי מרדכי יפה, בעל הלבושים, כתב ספר, 10 ספרים, לכל ספר קטן קרא לו על שם איזה לבוש, לבוש מרדכי, תכלת, ארגמן, בוץ, הכל. לבוש יקר, מה הסיפור שלו, למה קרא לספרים שלו על שם הלבושים? פעם אחת היה עמד בניסיון מאוד חזק שמישהו, איזה אישה פיתתה אותו, איזה גויה, איזה שרה, הוא היה מתעסק עם מסחר, אז היא פיתתה אותו לדבר עבירה, והוא היה לבוש אז 10 בגדים, הוא היה אדם עשיר ולבש כל מיני בגדים מפוארים. מה הוא עשה באותו זמן כדי לא ליפול בעבירה? זרק את עצמו לתוך הביוב, ותוך הביוב נפל שמה, והלכלך את כל 10 בגדים, אמר לקדוש ברוך הוא, אם אני אנצל, אני אחבר 10 ספרים שעל שם 10 לבושים שהיו עליי. באמת, אז הוא ניצל מאותה עבירה, כמו הניסיון של יוסף הצדיק, והוא קרא לעצמו ספר הלבושים, מופיע פה, יש לנו פה ספר הלבושים. בעל הלבושים קרא לכל ספר לבוש, לבוש, לבוש. קראו לרבי מרדכי יפה. אז הוא היה, רצה ללמוד, בעל הלבושים רצה ללמוד חוכמת העיבור. איך עושים עיבור? חודש, לוח שנה, ירח, שמש, כל הדברים האלה. ואז היה בקיא באיטליה, הרב אבוהב עליו השלום, לא זוכר אם זה היה רבי שמואל אבוהב, רבי יצחק אבוהב, אחד מאבוהב, היה בקיא בדברים האלה, הוא היה מומחה הרב באיטליה, היה רב גדול, רבי מרדכי יפי מאשכנז, מפולניה, מאיזשהו מקום שם, הגיע עד איטליה, שהה שם תקופה ארוכה בשביל ללמוד מהרב את הברכות האלה. הוא ראה ברב אבוהב מורו ורבו, למרות שהוא היה גם גדול בתורה, היה כמעט עמד לחבר שולחן ערוך. אחרי שכתב הבית יוסף את הבית יוסף, הוא אמר, טוב, בית יוסף זה חיבור, בוא נעשה עליו קיצור. הוא ראה שהשולחן ערוך בעצמו כתב, אז גנז את הספר שלו, והיה לו כן. אחר כך רצה לו משהו לכתוב מנהגי אשכנז. הוא ראה שהרב שלו, הרמ"ר, רבי משה איסרליש מקרקע, הוא כתב את ההגהות, אז הוא ביטל גם את הדעה שלו. בסוף כתב את החיבור שלו על הטורים ועל הכל. טוב, בקיצור, הוא הלך לאיטליה ללמוד כל מה שקשור לירח, שמש, כל העיבורים, לוח שנה עברי והכל. הגיע לשם, מי הרב אבוהב. הוא מרדכי יפה הלך לירח גארץ, לא שמע. ואז בבית של הרב אבוהב, אחד הילדים ענה ברכה על משהו שהוא אכל, שתה, וכל בני הבית ענו אמן.
מרדכי יפה, היה טרוד באיזה סוגיה, היה עסוק באיזה עניין, לא שם לב, לא ענה אמן. מיד הרב אבו האב אמר לו, אתה מנודה, נידוי, עשה עליו. נידוי זה אומר, מיד הלך הביתה, לא מצטרף למניין, לא כלום. הוריד נעליים, ישב שם יחף על הרצפה, ככה העביר 30 יום, התפלל ביחידות, כן? נידוי. חודש נידוי. חודש, כן. אחר כך בא אליו, התנפל לפניו, תסלח לי, מורי ורבי, מה חטאתי, מה פשעתי, מה אביתי. אמר לו, אתה לא שמת לב, כולם פה ענו אמן. ברכה לקדוש ברוך הוא, אתה לא ענית אמן. אתה יודע מה זה לענות אמן? כמה זה חמור לא לענות אמן? אמר לו, ביקש ממנו להתחנן עד שמחל לו, וסיפר לו סיפור, אמר לו, אני מוכן לך. ואני מתן לך את הנידוי, בתנאי אחד, אספר לך סיפור. הסיפור היה בספרד. היה שם איזה שר יהודי אצל המלך, והיה תמיד איזה קומץ רשע שהיה תמיד מסתין ומלכלך, ומנסה להפיל את השר היהודי שהמלך אוהב אותו ומתייעץ איתו. לא מצליח, לא מצליח, לא מצליח. עד שיום אחד, המלך הגיע לשם, והזמין את כל איזה מסיבה, הזמין את כל המכובדים, גם הרב היהודי היה. ואז מחכים, יש איזה עניין, מחכים. מחכים לזה, מחכים לפלוני שיגיע. בינתיים היהודי ראה, עובר זמן תפילת מנחה, שהוא לא יכול לצאת למניין לבית הכנסת, הוא שר, זה למלך, פטור. אמר, אבל עד שיתחילו, עמד בפינה, והתחיל להתפלל תפילת העמידה. בינתיים הכומר נכנס, המלך נכנס, והכומר התחיל לברך את המלך. המלך יאריך ימים על ממלכתו, ויהיו לו בנים, יורש העצר, ויכבוש מדינות, ויתגבר על האויבים שלו, והשונאים, ולא יצליחו עליו, ויהיה לו ברכה, מזלו יעלה מעלה מעלה, וזהו, תגידו כולם אמן. אמרו כולם אמן, אם אמרו כולם אמן, זה יתקיים, ככה אומר הכומר. אתם רואים את היהודי בצד. בכוונה עשה את זה. כן, בטח בכוונה. רואים את היהודי בצד, את השר הזה יושב ועומד, מתפלל בתפילת העמידה. וואי, הכומר התחיל לראות שערות ראשו. אוי ואבוי, הברכות לא התקיימו עכשיו, היהודי הזה לא ענה אמן. אם כולם היו עונים אמן, עכשיו היה שעת רצון. וואי, וואי, וואי. ואז המלך ציווה לקחת את היהודי הזה, לחתוך אותו לחתיכות, השר הזה. זה היה משפטו. שאלו, החבר שלו, של היהודי הזה, של שהרגו אותו, המלך הרג אותו, עשה ממנו חתיכות, עשה שאלת חלום, מטענה, טעניות, סיגופים, צדיק גדול היה. אמרו לו מהשמיים, זה היה תיקון, על זה שהוא לא ענה אמן פעם אחת, על ברכה, על ברכה, הוא לא ענה אמן, אז משמיים, בגלל שהוא צדיק, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני מעדיף לתת לו עונש בעולם הזה ולא בעולם הבא, בעולם הזה זה משהו קל. בעולם הבא זה הרבה יותר כבד, על זה שלא ענה אמן, חתכו אותו לחתיכות, וזה היה תיקון. הוא הגיע לגן עדן, אם לא היה מגיע לגיהנום, מה היה הולך על האמן הזאת? אוי ואבוי מה שהיה סובל בעולם הבא. זה פי כמה, פי כמה וכמה מהעולם הזה. וזה פי 100 או פי 1,000 או פי מיליון. שואל תחתית, לא שאני... כן, על אמן. כמה זה העניין הזה של האמנים, עד כדי כך מספרים שהיה ברבי חיים מוולוז'ין, רבי חיים מוולוז'ין, למדנו עכשיו ספר שלו פה בישיבה, נפש החיים. ופעם הוא היה מקפיד שמברך ברכה, שיהיה מי שיענה אחריו, אמן. מקפיד. יום אחד בלילה, לומד בבית המדרש, שתיים, בבית שלו, שתיים, שלוש בלילה, לומד. צמא, צמא, הרב צמא, היה חם. רוצה לשתות, אבל הרב לא שותה. עד שיהיה מישהו שיגיד על הברכה שלו, אמן. לא מצא. אמר, אני אלך לבית המדרש. בדיוק הרב יושב בבית, יצא, אני אחפש מישהו בחוץ, אבל יושב בבית, צמא. דופקים בדלת. דופקים בדלת, נוקשים בדלת. כן, ייכנס. מי הגיע? תלמיד. כבר הייתי עוד בבית של הרב, אני לומד ויש לי קושייה. לא הבנתי. הרב אומר לו, טוב שבאת. אני מחפש מישהו שיגיד אמן. איפה אני נמצא בשתיים וחצי, שלוש בלילה, בן אדם בחוץ, שאני אמן אחרי הברכה שלי. טוב שבאת. ירך הרב,
על המים, שהכל, ההוא ענה אמן, אמר לו, טוב, מה השאלה שלך? ענה לו, והוא הלך. למחרת הרב אמר, הלך אליו עוד פעם, תודה רבה שבאת אתמול, מה זה הייתי צמא, צמא מת, הולך למות, איזה חום היה. אבל מה הרב מדבר? על מה הרב מדבר? אתה באת אצלי אתמול בלילה, 2:30. אני ישנתי, אני נחרתי, קראתי את הסדינים מרוב מחירות. אתה לא היית אצלי אתמול? לא. איזה קושייה? לא יודע, אני שום קושייה, איזה קושייה. הרב הבין, משמיים שלחו לו מלאך בדמות התלמיד. אבל הוא אמר, כל הזמן היה מכבד את התלמיד הזה גם אחרי זה. אמר, למה משמיים שלחו מלאך, אבל למה בחרו בדמות של התלמיד הזה? כנראה יש לו גם זכויות בשמיים, ולכן הוא היה מכבד את התלמיד הזה עד סוף ימיו. עד כדי כך. אני אספר לכם סיפור לסוף מאשדוד, מהעיר אשדוד. אנחנו אשדוד פה, סיפור מאשדוד חסידי גור. משפחה אחת של חסידי גור כאן באשדוד, סיפור שבדקו אותו, אימתו אותו, כן? ונפטרה שם האמא, לא עליכם, לא עלינו, על אף אחד. והיתומים והמשפחה קיבלו על עצמם להתחזק בעניינים של אמן. אני את אמן. הייתה שם ילדה אחת שלמדה בבית ספר, בסמינר, לא יודע איפה למדה בבית ספר, והיא הייתה מקפידה שהיא תשתה משהו ותגיד אמן ותברך ברכה, יהיה מישהו שיגיד אמן. אותו יום היא חזרה מוקדם, היה סיפור, והיא רצה לשתות ולא היה אף אחד בבית. היא חיכתה, ילדה חיכתה 2:30 עד שיגיע מישהו מהמשפחה והיא תוכל לברך ולענות אמן. היא לא שתתה, 2:30. היא התאפקה, הילדה, כן. עד שמישהו בא, ואז היא ברכה את הברכה, שהכל, ושתתה, ומישהו מהמשפחה, או בן או בת, לא משנה, מישהו הגיע, וענה אמן אחרי הברכה שלה. וזה נגמר הסיפור. היא הלכה לישון. אמא שלה באה בחלום, שמעו את הסיפור. אומרת לה, את יודעת מזה רעש נעשה בשמיים? מזה שהתאפקת ורצית שמישהו יגיד אמן על הברכה שלך, כזה מסירות נפש, בשביל ברכה, בשביל אמן? אז זה שכר נתנו לי, אני אמא שלך, אחרי זה מזה גן עדן קיבלתי על זה. אבל עוד דבר אני אגלה לך, יש ילדה בכיתה שלך שהיא חולה באיזה מחלה רצינית, ובזכות מה שעשית עכשיו על הזה, הילדה הזאת תתרפא, היא תהיה בריאה, בזכות הברכה שלך. טוב, זה חלום. היא מספרת לאבא שלה בבוקר, אומרת, תשמע אבא, הילדה הזאת בכיתה, מגיע יום יום. אף אחד לא ידוע לנו שיש לה איזה מחלה. היא לא חולה, הילדה בריאה, הכל בסדר. מה, אולי זה שטויות החלום הזה. אבא אמר, טוב, אני אבדוק. הילדה השנייה, אבא שלה גם חסיד גור, הם מאותו בית כנסת. חברים. חברים, הלך ודיבר איתו. אמר, תשמע, הבת שלי חלמה כך וכך על הבת שלך. הוא אומר, באמת הבת שלי חולה במחלה. ועכשיו צריכים להתחיל טיפולים וכימותרפים ודברים כאלה, והבת שלו חולה, באמת. צריכים רחמי שמיים. אז אמר לו, תשמע, תעשה טובה, לך, בוא נספר את הסיפור הזה לאדמור מגור. הלכו לאדמור מגור, סיפרו לו את הסיפור. האדמור ביקש לעשות בדיקות חוזרות לילדה. בית חולים אמרו, מה פתאום, לא עושים בדיקות כל פעם, כל אחד יבוא בדיקות, לבדוק, לא עושים. היא חולה, צריכים לתור לטיפול עכשיו. האדמור אמר, טוב, לא מסכימים? האדמור שילם את הכסף, פרטי, בדיקות פרטי לעשות. האדמור שילם את הכסף. הוציא מהקופה שלו, מהכיס שלו הוציא. עשו את הבדיקות, וראו שאין לילדה כלום. אין לה כלום. נעלם הכל, כאילו לא היה. זה בזכות מסירות נפש על ברכה. כמה צריך להשתדל ללמוד את הברכות. עכשיו למדנו בבן איש חי. אם לא מברכים ברכות כמו שצריך, האותיות לא מהירות. האותיות נבראים מלאכים, חצי יד, חצי רגל. לחלק את הברכה לשלוש. ברוך אתה, אדו, אחר כך אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא לעשות ברוך חטא, מה זה חטא? אין חטא. ולא תא דוני. ברוך אתה, תא דוני. מה זה תא דוני? ברוך, לא ברוך עם חט, ולא ברוך עם כף, אלא ברוך עם חף. אחר כך אתה, להפריד בין הברוך לאתה, שלא יהיה ברוך אתה, להפריד. אדו ונאי. הנאי, להפריד בין נאי לאלוקנו, אם לא מה יהיה?
אם לא יהיה, יהיה לו אלוהינו. נאי אלוהינו. נאי, אחר כך אלו. שמעתי הרבה אומרים אלוהינו. זה אלוהינו, עם א', באמצע. אלוהינו. להבין, מלך, מלך, מלך העולם. מה זה מלך? מלך העולם. מלך העולם. מלך חף העולם. שהכל נהיה בדברו המוציא לחם. מם, לחם, מים. מם ומם יש אחד אחרי השני. אחת נבלעת, מה צריך לעשות? אחרי המילה לחם, לעצור. המוציא לחם מן הארץ. בחינן זה הדרך, ללמוד את ההלכות, ואמן אמן להקפיד להיות ערני בבית כנסת בזמן התפילה. החזן אומר, וחיי המתים, מגן אברהם, אנשים, אמן, אמן, אמן. לא יודעים אפילו על מה עונים אמן לפעמים, חולמים. יושבים, אמן, אמן. לא, איזה מעלה גדולה. היה מגפה ודוד המלך בזכות הזה, בזכות המאה ברכות, שתיקן דוד המלך, הפסיקה המגפה. ככה אומר הרב בן ציון אבא שאול, כמה ברכות יש לנו בחיים? 100 כל יום? 3 מיליון. 3,000. בחודש. נכון, בחודש 3,000, בשנה 36,000. ב-70-80 שנה אנחנו באזור של ה-2.5-3 מיליון ברכות. יבואו לעולם הבא במשפט, קרונות, קרונות, מלא מצוות, מלא ברכות, 2.5-3 מיליון ברכות. אבל זה לא הולך ככה, לוקחים ברכה, ברכה, ובודקים אותה, איך היא נאמרה, האם היה פה כוונה, האם נאמרה נכון, האם הבן אדם יודע מה הוא מברך בכלל. יש כאלה מתחילים, ברוך אתה יודע לך עולם, שואלים אותה באמצע מה זה, תשאל לפני, מה אתה שואל אחרי? לפני שאתה מברך. ואז בזכות זה, נזכה לברכה של דוד המלך עליו השלום. נזכה שהכרוך יאמר די לכל המחלות, די לכל התאונות, די לכל המגפות, די למלחמות, די לצער. יגאל אותנו וישיב בנים לגבולם, נזכה לביאת משיח, נזכה לביאת משיח, אמן. אמן. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.